נעשה דיון, נזרום עם זה. אז רגע, מה אתם רוצים להגיד? אני אכתוב את הלחן, תקשיב, אני אכתוב את הלחן. נעשה ליום ראשון. אין מה לעשות. שומעים, מה זה לא שומעים? שומעים אותי? שומעים? מה אתה רוצה לעשות? לא יודע, וואלה אין לי מושג, אבל אולי בוא נכתוב שיר, נו מה? מה שיר עכשיו? שיר עכשיו, תקשיב, יש את רבית, יש את מיתר, יש אנשים שיודעים לשיר. בוא נכתוב שיר, הם ישירו, נו. הם לא יודעים לשיר, מי יודע לשיר? ראית מה רבית עשתה בסטייק, לא עשתה לאף אחד צ'אנס. בקושי לתאם, אבל לא נותנים עוד פעם את ההזדמנות מה, הזאת. אבל אתה חושב על משהו אחי? יש לי איזה כיוון לשיר, איזה רעיון. הנה, מתחיל לי לחן, עולה לי לחן. רגע, חיים, זרום. מה אנחנו עושים? לשלוט, לא? איזה שיר? רגע. רגע, עוד אישה ועוד אישה. יאללה, יש לנו את זה, יש לנו את זה. אפשר להקליט. אישה ועוד אישה. איך סברי נפקה זו הגישה. וואו, יש לנו את זה חברים. יאללה. אני חושב שזה אלה. יאללה. ואז ליאור נרקיס ואומר יאללה, בשביל שהוא יקח את האורגן הזה. בשביל לא צריך לשמוע את המוזיקה, צריך רק לראות. חבל לך. אני לא מתכוון ללמד אותך איך לתאם, מגישה מסלקה ואומרת שיש תקלה. שם חייגן באוויר, ברקע עוד שיר, נמאס כבר אותה מנגינה. מאפס הפסקה, סתם פותח שורה, העיקר שאותה רגועה. עוד פגישה ועוד פגישה, דמיין על זאת פשוט קרצייה, מאחר לתדריך ושאורן בקריז, לא יודע אם יש עוד סיכוי לתיאום. חודש חדש, לא יודע מאיפה מתחיל, הניירת גבוהה, מתזמנים לי ללא הכרה. תיאמתי פגישה, אבל אין פוטנציאל, צעקות וקללות, די חבל. סתם מתאמים, חוזמים יומנים, חושבים ששותקים מתאימים. עוד שורה ועוד שורה, המסורת שלי קצרה, לא מרומם, מסמס לשותקים, אבל הם לא מקשיבים לצופים. אור מבינה, המוקד הזה ללא תקנה, עובדים בו קשה, עושים חיים וגם קצת נהנים. הזמן עובר